בא אביב, כתבה וכבקן. כמה טוב שבא אביב, קורץ אל הקיץ. קל לראות שבא אביב, הפרח נדיב. ליד יונק הדבש יושב פרפר נרגש, סס לו סס, אף לו אף. ילד רץ לו אחריו עם ידיים לצדדים, הילד רץ נזהר על הפרחים. והילד כמו הפרפר נרגש, סס לו סס, אף לו אף. נכרח לו על קצה האף, הילד נינוח. שמח באוויר, ציפורים שוכחות מהקור, זוקפות מקור, שרות בדרור. שיר קולח, שיר מרגש, סס לסס, אף לו אף. לכל אדון וגברת מאחל חג שמח.